וישלח אדוני בעם את הנחשים, וינשכו, וימת עם רב מישראל. ויאמר אדוני אל משה, עשה לך שרף, ושים אותו על נס. והיה כל הנשוך, וראה אותו, וחי. לא, אתה תרים לי קצת, ואני אמשיך משם. ואל תגלה להם. אוקיי, שימו לב, חדשות טובות. חדשות טובות! חדשות טובות? חדשות טובות! מה קרה? משה פה מצא תרופה להקשת נחשים, וירגל לכל מי שנחש שיקיש אותו פיצויים לכל החיים. סתום את הפה, אל תתערב במה שלא זה. אין פיצויים, חבר'ה, אין פיצויים, זה טעות. יש תרופה. אלוהים שלח תרופה. פיצלנו! הלו, משה, מה קורה? קדימה, תתחיל לזוז, נו, תביא את התרופה, אנחנו מאבדים אותם. הנה. מה זה? זה נחש מנחושת. אלוהים ביקש שאני אכין נחש מנחושת. אתם תסתכלו לו לתוך העיניים, וזה ירפא אתכם ככה. זה לא נראה כמו נחש. מה זה, הבן שלי מפסל נחש יותר טוב מזה, והוא בלי גפיים עליונות. עלתה עליו קרקרה, גדי, אתה יודע, חתכה לו את כל ה... סליחה באמת, גברת, ציפי תומרקין. שכחתי שלמרות שאת מנגבת ביד, בכל מה שנוגע לאומנות ותרבות, יש לך סטנדרטים מאוד מחמירים. עם של קקות. לא. טוב, תקשיבו, אין לי זמן לכל השטויות האלה. כל מי שנשך אותו נחש, תעמדו בתור, סתכלו לו בעיניים ונרפאתם. הלאה, מי ראשון? טוב, מי... גדי, לך אתה הראשון. טוב, אין מה להפסיד, נכון? יאללה. בוא, גדי. רגע, אני מבין מה קורה פה. אה, כן? מה קורה פה, גדי? זה מבחן! אלוהים מעמיד אותנו בניסיון! הוא רוצה לבדוק אם אנחנו נאמין שהנחש הזה ירפא אותנו. ואם נאמין בנחש, הוא יהרוג אותנו. נו, הבנו, סבבה, יופי. עברנו את הבחינה. קדימה, תמצוץ לחבר'ה את הארס ותמרח עלינו סביור. לא. מה לא? יאללה, משה, תדאג, תמצוץ לו, אנשים מתים פה. תמצוץ לו. מה? תמצוץ לו. תמצוץ לו! גם ביד. תמצוץ לו! מה אתה מעודד אותה? סתמו את הפה, שקט, סתמו את הפה. אני לא מוצץ כלום לאף אחד. אין פה שום ניסיון ושום מבחן. זה נחש פלאים מנחושת, בסדר? אתם תסתכלו לו בעיניים ונמשיך לקנאה, נו כבר. יאללה. סליחה רגע, אני חושבת שגדי צודק. זה כן מבחן. בטח. כי הרי כתוב לא תעשה לך פסל וכל תמונה בספר עם המחשוף. קוראים לזה לוחות הברית, גברת. הרגע קיבלת את זה. בסדר, אני כל המסע הייתי במאחור של בני ישראל. זה טלפון שבוע שזה מגיע אליי. אני אומרת לך, אני עד לפני רגע חשבתי קוראים לך לאונית, ואתה נדפקת מהשבץ. אוי, מה? אתה רואה? מה? לא, אין פה שום פסל ושום תמונה. זה תרופה. רגע, אני רוצה להבין. למה נחש מנחושת זה לא פסל, ועגל מזהב זה כן? הופה, הבין לך. כי מה, איזו שאלה, זה משהו אחר. מה, זה עגל וזה נחש, זה שונה לגמרי. למה זה אותו דבר? הרי גם הנחש זה סימבול מוחשי לאלוהות האבסטרקטית. אבסטרקטית, הופה, למדת מילה גברת, אני רואה שלומדים הרבה דברים שם במאחורה. טוב, בסדר, אז איך נדע מה זה עבודת אלילים ומה לא? מה הבעיה, ציפי? בשביל זה אני פה, תשאלו אותי. יאללה, תשאלו. נניח אני, יש לי שיפודיה, ואני רוצה לשים תמונה של רב צדיק מעל החמוצים. עובר? לא, ממש לא עובר, זה עבודת אלילים. וציור שמן? לא. ואם זה מעל הפיתות? גם לא. חוט כזה אדום נגד עין הרע? עבודת אלילים. ומה עם קדושים? עבודת אלילים. כמה? חמסה? קעקוע על כל הגב בקבה נודרת מלשינים דוקרת? אחוז שרמוטה עבודת אלילים. אז כל אלה זה עבודת אלילים ונחש מנחושת לא? למה? לא יודע למה, גדי, לא יודע למה. הוא לא משתף אותי בהחלטות שלנו, מה אתה רוצה ממני? כנראה שאפילו הוא בעצמו לא מאמין שאנחנו יכולים להאמין באל בלתי נראה, אז הוא אמר לי להכין לכם נחש. אני לא סומכת עליך, לאוניד, אחרי שאני שמעתי עליך ששלפת את המשמו הזה שלך, הקטע איתו בסלע בשביל בקבוק קולה, תעשה לי טובה. את עוברת קדימה. תגיד, משה, אתה בוודאות יודע שהנחש הזה זה עובד? עובד, לפחות כמו מים קדושים, חוט אדום, ולהגיד מכוער על תינוק יפה. טוב, נו, אז אני ראשון. תודה רבה, גדי, בוא, תתקרב אליי. יפה. עכשיו זה הנחש. תסתכל לו טוב בעיניים. תתרכז, תסתכל לתוך העיניים של הנחש, ותתרכז. האמת, בהתחלה הייתי סקפטי, אבל...
הבא בתור.